עד היום ראיתם את זה רק בטלוויזיה, היום האקשן הארגנטינאי מגיע לכאן, לאצטדיון בלומפילד. גם השחקנים של בוקה, גם האוהדים של בוקה. את המשחק מאוד נהנים גם מהביקור בישראל. הקבוצה ביקרה בכותל, הניחו פתקים. השחקנים שבחלקם נוצרים מאוד מאוד התרגשו מהמסע הזה, ומאוד מתלהבים לראות את הקהל כאן. כאן במשחק הפרידה שלו ממכבי תל אביב, לצד שמות כמו ג'ובאני רוסו, אופיר חיים שבשבילו זה משחק אחרון, גם לירן שטראובר. אפשר למצוא פה חבר'ה צעירים כמו אורי שטרית ושירן ייני, שהוא לא אחר מאשר בנו של הזמר המעולה ליאור ייני. יהיה מעניין לעקוב אחריו עד כמה תפוח נפל רחוק מהדשא. ובכל מקרה זהו מבחינתה של מכבי. נדב, יש שינוי בחולצות, אני רואה אצל בוקה, כי מספר 6 זה אורי ברי ולא מורל רודריגס כמו שמופיע אצלנו. אנחנו נתראים לעבור על ההרכב. בכל מקרה, ג'ובאני רוסו היום פותח בהרכב וגם כקפטן, וג'ובאני רוסו נשאר במכבי, נשאר בעונה הבאה, ואיציק, התחושה היא שהקבוצה בעצם תיבנה סביבו. אייל ברקוביץ' עזב, אומנם אבינים מכאן, אבל אתה יודע, אלה שני השחקני הציר המרכזי. הם יהיו הציר המרכזי, א', מפת יכולתם ומפת... עולי ים המלח. עולי ים המלח, אתה יודע, זה... אבל לא שציפינו למשהו אחר. כדור הזה עדיין בתוך הרחבה, זו הזדמנות למכבי לעלות ליתרון. הכדור של אופיר חיים מורחק שם. אבל אני חושב שאם מכבי תל אביב בסופו של דבר הייתה מפקיעה גול אחר, יש אחד אליו. זה של מכבי. נקרא זה שם, משתעשע. לירן עכשיו! איי, ג'ובאני לא מגיע. פתיחה טובה של מכבי. פתיחה טובה של מכבי, וזה הדברים שהראו את בוקה ג'וניורס. בסך הכל, אמנם זה משחק רבה, והם רוצים לבוא בנחמדות, והכל למען השלום, אבל לאף שחקן כדורגל לא אוהב לקבל בראש. אם הם יחטפו פה איזה גול, עוד מבצע אחד או שניים, הם יתעוררו, ונראה משחק עם המון המון מצבים, המון קצב, מצד בוקה ג'וניורס. היית קורא לדמיטרדזה רונלדיניו הגרוזיני? כבר מעכשיו, השחקנים הצעירים של מכבי תל אביב. גרמו לכדור, הנה פלרמו, עכשיו הוא איבד. ראינו את פלרמו מצד שמאל, אבל דונט נכנס פנימה, אמנם לא הייתה יכולה להיות מסירה לדונט, אבל גיז'רמו העדיף את פלרמו. גייני עם הכדור. יש שם במרכז המגרש, יש קרב עם שני שחקנים צעירים, ואני חושב ששניהם נותנים משחק מצוין. מספר 5 של בוקה וייני 21 של מכבי תל אביב. יש שם קרב מצוין בין שניהם. כן, הנה הם ממש צמודים אחד לשני. וואה, הכדור הזה עובר! הנה ההזדמנות עכשיו למכבי, צריכה לעשות את ה-1-0! תשמע, כדור שטרית, שחקן עם כישרון, אבל עכשיו הוא היה צריך למסור. הוא היה צריך לעשות את כל הפעולות. הנה, הוא מרים את הראש, הוא רואה מה ש... בעצם הוא רואה שם את אופיר חיים חופשי. למה הוא לא מוסר ברגע הראשון, אני לא יודע. הוא היה צריך את כל... אולי עכשיו, גם זה לא נכנס. מתיאס דונט עם ההסתכלות אולי הטובה ביותר במשחק עד עכשיו. כן, דאבל פאס מצוין בינו לבין פלרמו, הפעם הוא נכון לו כמו שצריך. לדונט חסר משחק, הוא הרבה זמן לא שיחק, אפילו לא במילואים, הוא מתאמן עם הנוער, וזו הסיבה שאולי הטאק שלו לא מספיק טוב, אבל אפשר לראות את היכולת שלו. גם מרינו מתושש, אבל... עכשיו התבצעו החילופים, ושימו לב למה שקורה עכשיו. לירן שטראובר נפרד סופית ממכבי תל אביב, זו ההופעה האחרונה שלו, אלה הדקות האחרונות שלו. ממש עכשיו לירן שטראובר עוזב בפעם האחרונה את מכבי תל אביב ומקבל את התשואות מהאוהדים כאשר אסף מנדס נכנס במקומו. אבל זה הרגע של שטראובר. עכשיו לגיז'ה, האם אנחנו בדרך לשער הראשון במשחק? גיז'רמו! מדוע עושים ב-11 מטר? יש לי הרושם שלא היה, אבל בוא נראה. אנחנו נבדוק. תשמע, בצד השני הוא לא נתן קודם, שכנראה שלא צריך לתת.
בשר השני אני לא משוכנע שהיה, אבל לא חשוב, אנחנו מכירים את גיז'רמו ברושלוטו, אנחנו מכירים אותו, מהרבה שנים שאנחנו רואים אותו. היה והיה. והבחור הזה יודע להפיל את עצמו, אני לא מדבר על מה שהיה עכשיו. ראינו עשרות פנדלים שלא היו, והוא הצליח לשחות אותם. או, פלרמו בועד הפנדלים. פלרמו ממשיך לבעוט את הפנדלים גם בבוקה. זה יישאר את הספס. לצערנו זה יישאר את הספס. מרטין פלרמו מרטין! זה מצוין, לא חשבתי לרגע אתה עומד לעשות את זה, אבל זה הפתיח, ומי עכשיו אני חושב שאתה צריך לעשות את זה. עוד מעט יוציאו רינגטונים עם הדבר הזה. קודם כל חששנו מפלרמו, פלרמו כבר הפקיע פנדל, ובמצב הרבה יותר קשה נגד ריבר בפיגול של 1-0 בדקות האחרונות. איך אמר דיאגו? מי שלא בועד לא מפספס על הפנדל של ריקלמה. ואני רוצה להזכיר לך שדיאגו בעונה האחרונה שלו בבוקה פספס כמה? 6 פנדלים רצופים. 7. באמת משחק הזה עומד להסתיים, בוקה 1, מכבי 0. אבל אולי יהיה כאן איזה שביב תקווה למכבי תל אביב להשיג שער שוויון. לא, זה לא יקרה. בוקה מנצחת 1-0, מרטין פלרמו מפקיע מהנקודה הלבנה בדקה 76, אבל התוצאה כזה לא הדבר העיקר. הנה הגביע, זה לא גביע ליברטדורס, למרות שאתה יודע בגודל, זה לא רחוק. עשו כאן בהחלט טקס יפה עם גביעים מכובדים. הקבוצה השנייה של...